מובא בספרים הקדושים שיש בחינת יעקב ויש בחינת ישראל. יעקב וישראל זה מובא בזוהר הקדוש, בכתבי רבנו ארי ובעוד הרבה ספרים קדושים. כותבים על מדוע ליעקב אבינו בעצם יש שתי שמות, ושני השמות אמיתיים וקיימים. לא כמו אצל אברהם אבינו, שכאשר הקדוש ברוך הוא שינה את שמו מאברהם לאברהם, ולא יקרא שמו אברהם. אסור לקרוא, לאברהם אבינו אסור לקרוא אברהם. אצל יעקב אבינו זה לא כך. יעקב נקרא גם בשם יעקב וגם בשם ישראל. יש לו שתי שמות, יעקב וישראל. ואנחנו רואים בפסוק שבהתחלה אומר יעקב אבינו, יקבצו ושימו בני יעקב, ומיד אומר ושימו אל ישראל אביכם. מדוע הלשון הכפולה, מה המטרה של הלשון הכפולה? יש פה סוד ורמז גדול מאוד לדבר הזה. בהתחלה שמתקרבים לתשובה, לאמת, לתורה, לקדוש ברוך הוא, לצדיקים האמיתיים, אז השמיעה שלנו היא בבחינת יעקב. אבל אחרי שאנחנו שומעים לבחינת יעקב, אנחנו נזכה גם לשמוע לבחינת ישראל. אומר הזוהר הקדוש, שיעקב וישראל שניהם שמות אמיתיים, שהם שניהם מצבים, שהם שני מצבים במהלך שלנו בחיים. יעקב זה על שם העקב, זה הקטנות, שאנחנו בקטנות מוחים, אז אנחנו נקראים בני יעקב, זאת אומרת שזה מרמז על המצב של הקטנות, ומדי פעם בפעם אנחנו זוכרים גם קצת לגדלות, גדלות המוחים, פתאום נפתח לנו בתורה, בעבודת השם, מוחים בתפילה, ואז מבחינת ישראל. הפסוק אומר פה יסוד מאוד גדול, יקבצו ושימו בני יעקב, תמיד צריך להתחיל בבחינת יעקב, בהתחלה אנחנו בקטנות המוחים, אבל שנדע נגיע גם לשימו לישראל אביכם. אם נשמע לצדיק בזמן הקטנות שלנו, נזכה לשמוע לצדיק גם בזמן הגדלות, נזכה לגדלות לקבל דעת גדולה של מוחים. מה ההבדל בין זה לזה? יעקב זה יוד בעקב, יעדו אוחזת בעקב עשיו. העקב זה נקרא המצבים שאנחנו נופלים לקטנות גדולה מאוד, וכשאנחנו בקטנות, אז היצר הרע זורק עלינו את כל החיצים שלו, את כל הבלבולים שלו, את כל הביזיונות, וכל מה שאנחנו עוברים זה זמני הקטנות. הצדיק מורה לנו את הדרך בזמן הקטנות, איך לא להתייאש, איך להמשיך לצעוק, לגלות מחאה ורצונות טובים, וגם אם קמנו מאוחר וגם אם לא הולך לנו, גם כן להיות בשמחה. זה נקרא לשמוע לצדיק בזמן הקטנות. ויעקב אבינו, התורה מבטיחה לנו שאם נזכה לשמוע לעצות ולהתחזקות של הצדיק בזמן הקטנות, נזכה גם לשמוע לישראל אביכם, לזמן הגדלות, נזכה לקבל מוחין דגדלות, לקבל הערת המוחין, לקבל פתאום השגות יותר בתורה, בתפילה, באמונה, בכל דרך עבודת השם, נזכה בזכות זה.